עכשיו השאלה היא כזאת, איך בן אדם אמור להבין את רבי נחמן מברסלב? ראיתי? כשאתה קורא ספר ליקוטי מוהר"ן, איך אתה יכול לדעת למה רבי נחמן התכוון? או אני שואל שאלה אחרת, כשאתה שומע הרצאת וידאו, איך אתה יכול לדעת שלי, איך אתה יכול לדעת למה אני התכוונתי? או אני שואל את השאלה יותר, כשאתה שואל אותי שאלה ואני נותן לך תשובה, איך אתה יכול לדעת למה אני התכוונתי? אולי אני עובד עליך, אולי אני מסתלבט איתך, אולי אני רוצה שתעשה הפוך. או אני שואל את השאלה עוד יותר, נגיד שאלוהים מתגלה אליך ונותן לך את התורה ואומר לך, תעשה ככה וככה, איך אתה יכול לדעת למה הוא התכוון? אולי הוא מנסה לבחון אותך אם תעשה את התורה או לא. אתן לך דוגמה, נגיד שאלוהים, נגיד, אומר לך, אל תיסע בשבת. אז הוא אומר לך, ואז הוא נותן לך רצון לנסוע בשבת. למה הוא נותן לך את הרצון לנסוע בשבת? הוא רוצה לבדוק אותך אם אתה תיסע בשבת, או שאתה תקשיב למה שאומר לך קודם, לא תיסע בשבת, נכון? נכון. עכשיו, יכול להיות אולי שכשאלוהים נתן לך את התורה, הוא אומר, אני תגיד לו לא לנסוע בשבת. בוא נראה אם הוא יאמין לו לנסוע בשבת, או שהוא יאמין שזה בסדר לנסוע בשבת. יכול להיות, יכול להיות ככה, יכול להיות ככה. כמו שהוא נתן לך את הרצון לתעתע בך, הוא גם נתן לך את התורה לתעתע בך. בכל מקרה השאלה היא כזאת, כשאתה קורא ספר, איך אתה יכול לדעת בוודאות של 100%? או איך אתה יכול לדעת למה הבן אדם מתכוון, למה המשורר מתכוון, איך אתה יכול לדעת? מה התשובה? אתה עכשיו קורא ליקוטי מוהר"ן, רבי נחמן אמר משהו, איך אתה יכול לדעת אם הוא התכוון לזה ברצינות, אם הוא אמר את זה בניסיון, אמר את זה בהומור, אמר את זה בהגזמה, אם הוא אמר את זה בכ... איך אתה יכול לדעת? אם זה המשך לחזור לעצמו, עם חרב. אבל אתה יכול לדעת שהבנת את זה נכון. אם הוא אגיד את זה הרבה פעמים, זה אומר שהוא מתכוון לזה. הוא חוזר בכל מיני צורים. איך את יודעת? אולי לא. אתה רואה שאותו רעיון, כאילו. אם עכשיו לוקחים ספר, מישהו לוקח ספר, הוא כותב, צריך לעשות ככה, והוא חוזר על זה 1,000 פעמים, זאת אומרת שזה מה שהוא חושב. כל שהוא אמר 1,000 פעמים, מסיבה אחרת. כי שיאמם לו, הוא רוצה לשחק איתך, הוא רוצה לעבוד עליך, רוצה לרמות אותך. יכול להיות מלא סיבות. יכול להיות שלא הבנת אותו נכון, יכול להיות שהוא אמר צריך, הוא התכוון להגיד, צריך להתמודד עם זה. הוא צריך לא לעשות את זה, אתה רק חשב, אולי הוא ניסח את עצמו לא נכון, אולי הייתה טעות דפוס, אולי לא שמעת אותו טוב, אולי לא קראת אותו, אולי לא הבנת אותו, ואיך אתה יכול לדעת למה הוא התכוון? מצד האמת זה לא חשוב בכלל, כי מה שחשוב זה לאיזה מסקנות הבן אדם, מה שקורה בעצם בהרצאות האלה זה גירוי המוח, גירוי השכל החדש, ובעצם הבן אדם כבר עם השכל שלו, יש לו זכות לקחת את זה לכל כיוון שהוא רוצה. אתה פשוט מגרה את השכל לחשוב מחוץ לקופסה ולקחת את כל, לחסות את כל האפשרויות. קודם כל, מה שאמרת זה נכון ב-100% לצורך העניין, אבל השאלה היא איך אתה יכול לדעת למה מישהו התכוון? איך אתה יכול לדעת? כשדברים שנאמרו... רגע, מה הוא אמר? הוא אמר, תראו, מה האמת? לפני מה האמת? הוא אמר, תראה, בסופו של דבר מה שמשנה זה מה אתה חושב. בסוף תעשה מה שאתה חושב. לא, ולכן לא משנה למה מישהו אחר יתכוון, אבל אני שואל, אבל איך אתה יכול לדעת למה מישהו אחר יתכוון? מה התשובה? שבאמת אי אפשר לדעת למה מישהו אחר יתכוון. אתה לא יכול לדעת. ולכן מה שנשאר לך זה לסמוך על עצמך. אתה לא באמת יכול לדעת למה מישהו אחר יתכוון. יש קטע כזה הרבה פעמים שמישהו אומר לי, אתה יודע, שמעתי איזה הרצאת וידאו של מישהו אחר לא שלי, או קראתי באיזה ספר, והוא אמר בדיוק את מה שאמרת, נגיד. שמע קטע, נגיד, אומר, כן, אבל מה שאתה אומר זה גם כתוב כאן, מה שאתה אומר זה גם כתוב כאן. שמע קטע, קטע שאחרי שהוא שמע אותי, אז הוא הבין שזה כתוב שם, אבל אם הוא לא היה שומע אותי, הוא היה שומע את מה ששם הרבה והוא לא מבין את זה. איך זה יכול להיות? כי בעצם זה לא היה כתוב שם, הוא פירש לפי זה את מה שכתוב שם. לדוגמה, אני אקח כמשל, נגיד שמישהו אומר, אם אתה נגיד רוצה להגיע לאמת, תטיל ספק המחשבות שלך, נגיד. אז סתם משפט כזה, אתה יכול לפרש אותו במיליון דרכים. אתה יכול להגיד, תטיל ספק במובן ש... לא ניתן עכשיו פירושים, אבל אני סתם נותן כי זה משהו... זה כדוגמה, שאתה יכול לפרש את זה בהרבה דרכים, ולמה אותו אחד התכוון, אתה לא יכול לדעת. אתה יכול לדעת מה אתה חושב שנכון, תראה, אתה חושב שמשהו נכון. ואתה מניח שהוא אמר משהו שאתה חושב שהוא נכון. אז לפי מה שאתה חושב שזה נכון, אתה מפרש את מה שהוא אמר. אבל האם באמת זה מה שהוא התכוון? אין לך דרך לדעת. ומה האמת? שזה גם לא באמת משנה, כי בסופו של דבר אתה מקשיב לעצמך. לכן, בשורה התחתונה, אתה לא יכול לדעת למה התכוונו. כשאתה קורא ספר ואתה מבין, אתה לא יכול להגיד, זה קרה כתוב.
הבנתי את זה ממה שכתוב, או חשבתי זה כתוב, או חשבתי וכו' וכו'. יש לי שאלה. על זה? כן. כן. אם אני בעצם מתרגל מספיק את החשיבה החדשה הזאת, אוקיי. בתוספת, והיא כבר משתלטת על החשיבה שלי לגמרי. אוקיי. ואני גם עושה את החקירות האלה של לראות את הדברים יותר לעומק. ואני מגיע לסוף, okay. אז המצב משתנה ואני דברים, רואה דברים במוחלט. כן. בלי ספקות, זה תמיד כן. אחד. למה? כי אז אתה תראה את כל האופציות. אתה תראה שאתה לא באמת בטוח. אני פשוט פותח לעצמי את הבחירה. אז כל דבר אתה תוכל לראות אותו את כל האפשרויות שלו. אתה תוכל כל דבר לראות אותו בכל הווריאציות. כשמישהו יגיד לך, אני אוהב אותך, אתה תוכל לשמוע, אמר לי, אוהב אותי, אתה תוכל לשמוע, אמר לי, הוא שונא אותי, אתה תוכל לשמוע, אמר לי. אתה תוכל לפרש את איך שאתה רוצה. אז אתה עדיין בתוך אתה עדיין לא, אבל אתה תראה שאתה יכול לפרש, אבל תראה שיש לך בחירה איך לפרש את זה. אוקיי, אבל עדיין זה לא אומר שזו הייתה כוונת המשורר. לא, גם המשורר לא יודע למה הוא התכוון, זה הקטע. אפילו אני אומר, גם המשורר לא יודע למה הוא התכוון. טוב.